התכנסנו הערב, המתכון לאריכות ימים הוא עשייה בלתי מתפשרת, משפחה אוהבת, היכולת לשנוא, וכמה שיותר וויסקי. אז חיים, פרסים זה נחמד, אבל אני הייתי רוצה לתת לך את הדבר ששנינו מבינים שאתה באמת צריך עכשיו. אז אם זה בסדר, אני אבוא אליך, אתן לך פה תשר קטן ממני. זה הוויסקי הראשון שלך היום? שני. השני. הרופאים, מה אומרים על וויסקי? גרוע. יש רופא אחד שאמר לי שאני יכול לשתות שני כוסות וויסקי ליום. הלכתי לעוד רופא, גם הוא אמר שתי כוסות וויסקי, אז יש כבר ארבע.